Hello everybody, welcome back to TipCamel, my name is טל. היי, מה קורה חברים? אני טל, חלקכם בטח מכירים אותי, אני משחק בתחרויות בארץ כבר הרבה מאוד שנים. אני כאן היום כדי לדבר על ליגת ה-A1 שהסתיימה ביום חמישי שעבר. לאחר כמה חודשים של טורנאים שהתקיימו בכל רחבי הארץ עם אפשרות לצבירת נקודות לליגה, 16 השחקנים עם הניקוד הכי גבוה זכו לשחק בטורניר הפיינליסטים שהתקיים ביום חמישי בחנות פריק בדיזינגוף סנטר. בשביל הסיכוי לזכות בכרטיס טיסה, פלוס שתי לילות לטורניר לבחירתם באירופה. לאחר חמישה סיבובי סוויס, משחקי הטופ 4 והגמר, האירוע נגמר, והתוצאה היא שאני ניצחתי את האירוע וזכיתי בפרס הגדול. אני חייב להגיד שעד עכשיו זה מרגיש לא כל כך אמיתי, אני זכיתי בהרבה אירועים בשנים שאני משחק, אבל אף פעם לא היה פרס כזה מטורף, ואני רוצה ממש ממש להודות ליבואן שלנו ולמנחם שארגנו את כל הדבר הזה. זה ממש לא מובן מאליו, אתם עשיתם פה משהו ענקי, וגם אם זה נראה לפעמים שלא כל הקהילה מעריכה את זה, תאמינו לנו, יש פה הרבה אנשים שמעריכים כל דבר שאתם עושים. תודה רבה. היום אני רוצה לדבר קצת על החוויות שלי מהליגה באופן כללי, להראות לכם את הדק ששיחקתי בו באליפות, ולדבר קצת על איך בחרתי אותו, ואז כמובן אני גם אעבור קצת על המשחקים שהיו לי ביום חמישי, נגד מי שיחקתי, מה היו הדקים שלהם ואיך ניצחתי אותם. לפני שאני מתחיל אני רק אומר שיכול להיות שהסרטון הזה כן יהיה קצת ארוך כי יש לי הרבה על מה לדבר, אז תרגישו חופשי לדלג ישר לאיזה חלק שאתם רוצים לצפות בו. אני אשים לכם טיימטייבל על המסך שאומר לכם בדיוק מתי מתחיל כל חלק, ככה שתוכלו לדלג לפי הצורך. לפני הכל אני רוצה להודות לכמה אנשים. אני מודה לחברים הטובים שלי יואב ורז, הם עזרו לי לעשות טסטינג לקראת הטורניר ולהיסגר על הליסט הסופי שלי. תודה רבה גדולה גם לכל צוות פריק, הם ערכו את האירוע בצורה מאוד מאוד מקצועית ויפה, הכל הלך חלק, וזה ממש ממש, אני נהניתי, אני חושב שכולם נהנו, ולא היו הרבה בעיות, אז באמת כל הכבוד לכם. כמובן שוב תודה לכל מי שעזר לארגן את הליגה הזאת, אורי היבואן, מנחם, מפיק, וכל מי שעוד עזר מאחורי הקלעים, אתם עשיתם פה עבודה מדהימה, הליגה הזאת הייתה ממש ממש מטורפת, ולדעתי זה כנראה הדבר הכי טוב שיצא מקהילת הקלפים בארץ בעשור האחרון. ובסוף גם תודה לכל מי שהשתתף בליגה הזאת. היא כמובן לא יכולה להיות כזאת מוצלחת בי כל השחקנים שבאו ושיחקו שבוע אחרי שבוע. הם השקיעו, הם התאמנו, בנו דקים, וזה באמת העלה את הרמה התחרותית בארץ, שזה דבר שהרבה מאוד זמן היה חולשה של הקהילה בארץ. אבל עכשיו, לדעתי, הקהילה יותר חזקה מתמיד. אז באמת, תודה רבה לכולם. אוקיי, אז לפני שאנחנו ניכנס לדק פרופייל ולדיסקשן על כל הקלפים שהרצתי, אני רוצה קצת לדבר על חוויות מהליגה באופן כללי. התחילה לפני 4 חודשים, אני שיחקתי פחות או יותר מההתחלה. רוב הליגה אני שיחקתי בדק דיאל גוויסטר, שלמרות שזה לא הדק הכי טופ טיר שקיים, לי הוא עבד ואני מאוד נהניתי בו במשך החודשים האלה. הוא הפך להיות כנראה הדק אהוב עליי מהשנים האחרונות. אפילו לקחתי אותו לשתי ריג'נלים מחול, שבין אם זה היה הבחירה הנכונה או לא, זה שאלה אחרת, אבל אני מאוד נהניתי איתו, וכמעט הצלחתי להיות איתו ליום השני, שזה גם משהו מאוד מרשים לדק רוג. לקראת סוף הליגה, באירוע האחרון שהיה, שבאנים עשיתי בירושלים, הוא הוזמן לשם אלוף העולם, אונדרה, הוא חבר טוב של רז וולפה ועוד כמה שחקנים בארץ, אז דרך הקשרים שלהם הזמינו אותו לטוס לפה ולשחק באירוע, שזה היה משהו מאוד מיוחד, ולא נראה לי שיש הרבה אנשים שיכולים להגיד שאלוף העולם בא לארץ שלהם כדי לשחק באירוע. זה הייתה חוויה מאוד מעניינת. בטורניר הזה אני כבר לא כל כך היה לי אכפת מה אני אשחק, כי כבר ידעתי שהבטחתי את המקום שלי בטורניר פיינליסטים, אז יום לפני פשוט חיפשתי רעיון מעניין מה לשחק, ובלימיט ליסט ACG צץ לי פתאום דק לוסט בוקס עם רייקוואזה אמייזינג רייר. הסתכלתי על זה, זה היה נראה מאוד מעניין, ואמרתי יאללה למה לא, אני אנסה את זה. לאירוע הזה לא שינתי שום דבר בליסט שמצאתי ופשוט הלכתי איתו ככה. בסופו של דבר הדק עבד בצורה מאוד מאוד מרשימה שלא ציפיתי לה. אני לא חושב שהפסדתי שום מאץ'. מבחינת גיימס הפסדתי אחד לאונדרה ואחד לרז, ששתיהם שחקנים מאוד טובים אז זה מובן מאליו, אבל בסופו של דבר ניצחתי את שתיהם. עליתי לגמר וניצחתי את כל האירוע ההוא גם.
זה גרם לי להיות מאוד מאוד בטוח בדק הזה, ולכן החלטתי גם לבוא איתו לטורניר הפיינליסטים. מה שכן, בגלל שידעתי שהמטה תהיה כן קצת שונה, החלטתי לעשות בדק כמה שינויים כדי להתכונן יותר למטה שציפיתי לה. אוקיי, עכשיו בואו ניכנס ישר לתוך הדק פרופייל, ואני אסביר לכם קלף קלף, הדברים שיותר סטנדרטים אני לא אתעכב עליהם יותר מדי, אבל הטקים היותר מעניינים אני אדבר, ופשוט ארגיד לכם מה היה הרעיונות שלי נגד כל דק שציפיתי לו. אוקיי, הדבר הראשון הוא כמובן 4 קומפי, זה המנוע של הדק. פעם בתור, אם הוא באקטיב, אפשר לשלוף שתי קלפים מראש החבילה, לקחת אחד ליד ואת השני ללוסט זון. ככה אתם צוברים קלפים בלוסט זון כדי להשתמש בקלפים אחרים בדק, שדורשים כמות מסוימת של קלפים בלוסט זון, וכמובן זה מנוע שליפה מאוד מאוד חזק בשילוב עם סקופ אפ נט ועוד קלפי החלפה שנותנים לכם להפעיל את זה כמה פעמים בתור. אז זה חובה בדק כמובן. 4 קומפי. התוקף הבסיסי של דק לוסט בוקס, קרמורנט, הוא כאשר יש לכם 4 קלפים בלוסט זון ומעלה, שזה מאוד קל להגיע לזה אפילו בתואר ראשון, הוא יכול לתקוף ל-110 נזק בלי שום אנריות. זה מאוד חזק, זה תוקף וואן פרייזר שלא דורש אנריות ואפשר להרים אותו בכל חלק במשחק. עכשיו זה איפה שהתוקפים נהיים קצת יותר מעניינים. הדבר הראשון הוא Amazing Rare Rayquaza. הקלף הזה הוא מאוד אוברלוקט, במיוחד בדק הזה. מה שהוא עושה זה שבשביל 3 אנריות שונות, גראס, לייטנינג ופייטינג, הוא יכול לעשות 80 נזק כפול כל האנרגיות שזורקים ממנו, הוא חייב לזרוק את כל האנרגיות שמחוברות אליו כמובן, שזה אומר שאין לו בעצם מגבלה לנזק. על כל סוג שונה של אנרגיה שמחוברת אליו הוא עושה עוד 80 נזק, והוא יכול מאוד בקלות להרוג כל דבר בפורמט הזה, שאפילו שלא השתמשתי בו יותר מדי בטורניר פיינליסטים, בטורניר בירושלים הוא היה משמעותית ה-MVP של הדק, הוא נותן לכם פשוט להתמודד עם דברים שמנים וחזקים כמו מיו ווימאקס, מיו טו ויוניון, דברים כאלה. וזה קלף שלדעתי, לפחות בגרסה הזאת של הדק, הוא חובה לגמרי. הוא ממש ממש חזק. עכשיו אנחנו גם רצים על עוד קלף Amazing Rare, שזה Amazing Rare Raikou. זה היה השינוי המרכזי שלי בין הליסט בירושלים לליסט ששיחקתי בטורניר פיינליסטים. לפני זה אני רצתי רייקו וי, שעדיין נמצא בדק, אבל החלטתי שאני רוצה עוד משהו נגד לוגיה, כי באמת ציפיתי להכי הרבה לוגיה בטורניר הזה מכל דק אחר, אז רציתי שיהיה לי את האג' עליהם, ואפילו שרייקו וי הוא קלף מאוד חזק והוא יכול לעשות וואן שוט ללוגיה ויסטר בקלות, רציתי עוד תוקף שיכול ממש לקחת את המצ'אפ הזה לכיוון שלי, ורייקו הייתה הבחירה שלי. דומה מאוד לרייקו עזה, הוא דורש 3 אנריות שונות, אבל המתקפה שלו עושה 120 לאקטיבי ועוד 120 לפוקימון בספסל. עכשיו אם אתם עושים את זה נגד לוג יבי באקטיב, אתם עושים לו נוקאוט, ואז מניחים 120 נזק על הספסל כדי לרקח משהו לנקות במרקרה מורנט או משהו. או אם זה כבר לוג יביסטר, אתם יכולים לעשות לו 240 נזק, להניח 120 על הספסל, ואז יותר מאוחר אתם יכולים לעלות סייבלי ולקחת 3 אפילו 4 פרסים במקרים מסוימים, וזה פשוט נותן לכם לדלג בפרייס טרייד כמה פרסים קדימה. וזה מאוד מאוד חזק, זה ניצח לי הרבה משחקים. רייקו וי, כמו שאמרתי, פשוט תוקף שיכול לעשות וואן שוט ללוגיה ויסטר, זה הטו פרייזר היחיד בדק. לדעתי הוא לא חובה, אבל הוא מאוד עוזר, אז אין סיבה לו להריץ אותו. סייבלאי הוא די סטנדרטי בדק הזה, רוב הליסטים מריצים 2, אבל הרבה ליסטים עכשיו ירדו ל-1. גם אני משחק 1. אם היה משהו שהייתי משנה בליסט, זה מנסה למצוא מקום לעוד סייבלאי. הקלף מאוד מאוד חזק, כשיש לכם 10 קלפים ומעלה בלוסט זון, הוא יכול פשוט להניח 12 דמג' קאונטרים על הזירה של היריב, באיזה צורה שאתם רוצים. זה כמובן מדלג על מנפי, ונותן לכם פשוט לעשות סנייפינג בצורה מאוד מאוד ורסטילית. אם זה לרקח דברים לנוקאוטים אחרי זה, או לסיים נוקאוטים שלא הצלחתם לקחת. וקלף מאוד חשוב במירור בעיקר. המירור מאץ' נופל איזה לרוב למי לוקח פרס ראשון, אבל אפשר לקחת כמה פרסים באותו תור בשימוש עם סייבלאי. למשל, אם יש ליריב שלכם שתי קומפי על הזירה, ולרוב יהיה להם גם מנפי, כי הם רוצים להגן על עצמם מדברים כמו רייקו או גרנינג'ה, אז אתם יכולים להניח נזק אחד על כל אחד מהקומפי, 7 על המנפי כדי לעשות נוקאוט למנפי, אז לקחתם פרס, ואת הנזק האחר אתם שמים איפה שבא לכם לפי המצב,
הדבר הכי חשוב זה פשוט להניח לפחות נזק אחד על כל קרומפי. מה שזה בעצם עושה זה שבתור הבא הם צריכים להגיע גם לדרך למחזר את המנפי, דרך להחזיר את המנפי כדי שלא תיקחו עליהם שתי פרסים עם רייקו, ודרך להרים את הקרומפי האלה ליד או להשתמש בסוויץ' קארט כדי לרפות אותם, כי אם לא אתם יכולים בתור הבא למחזר את סייבלאי, לתקוף שוב ולקחת שתי פרסים על הקרומפי האלה. שזה בעצם הפליי שהשתמשתי בו בטורניר פיינליסטים, כדי לנצח את כל הלוסט בוקסים ששיחקתי נגדם ושיחקתי נגד הרבה, אז לדעתי זה... אין יותר מדי מה להגיד, הקלף הזה פשוט מאוד מאוד חזק. הקלף הבא זה סנורלקס, הוא תוקף רן פרייזר מאוד חזק, בשביל 3 אנרגיות הוא עושה 180 נזק ואז נרדם. כדי לקום הוא צריך להטיל שתי הטלות, שזה לפעמים קצת מציק, אבל יש לכם מספיק קלפי החלפה בדק כדי ללכת סביב זה, ורן פרייזר שעושה 180 נזק זה... זה לא משהו שמוצאים הרבה. הוא יכול לעשות וואן שוט למיו-וי, יש לו רק 180 חיים כמובן. הוא יכול לסיים נוקאוטים על ויסטרים בשילוב עם קרמורנט, קרמורנט עושה 110 ואז סנורלקס עושה 180. וגם היכולת שלו היא בכלל לא רעה, היא נותנת לו הגנה מכל אפקט של מתקפה, אז למשל סייבלה לא יוכל להניח עליו נזק. אחרי זה יש לנו את רדיאנט גרנינג'ה. רוב דקי הלוסט בוקס משתמשים בו כתוקף, שהוא כן תוקף מצוין, הוא יכול לעשות 90 נזק לשתי פוקמונים, שזה טוב גם במירו וגם נגד דקים אחרים, אבל בגלל שלי יש את רייקו בדק, אני החלטתי שאני אשמור את המקום של האנרגיות מים האלה לדברים אחרים, והחלטתי שאני לא אתקוף איתו הפעם. אז הוא קם בעיקר כמנוע שליפה. יש לנו את אורנגורו, שיש לו כמה שימושים בדק הזה. כמובן זה עוד קלף שנותן לכם לחפור בדק, אבל גם יש לו את היתרון של לשים דברים מתים על הטופ של הדק, כמו Battle VIP Pass, כדי שתוכלו אחרי זה להעיף אותם עם קומפי ולתת לכם בחירות קלות. וכמובן להחזיר אנרגיות לטופ של הדק, כי לפעמים יש לכם מיראז' גייט שאתם רוצים להפעיל ואתם לא יכולים כי אין לכם את האנרגיה הנכונה בדק, אבל יש לכם אותה ביד. אז אתם עושים אורנגורו, מניחים אותו, את האנרגיה על הטופ של הדק, ואז אתם יכולים להפעיל את המיראז' גייט. להביא את מה שאתם צריכים. והפוקימון האחרון הוא כמובן מנפי. זה דק עם הרבה פוקימונים קטנים, אתם צריכים להגן עליהם כדי שהיריב לא ייקח כמה פרסים בתור, וזה פשוט חובה. אוקיי, זה כל הפוקימונים. עכשיו אנחנו עוברים לסופורטרים. יש לכם את הסופורטר הכי בסיסי בדק הזה, קולרסס אקספירימנט. זה קלף שבור, אין מה להגיד. אתם מסתכלים בטופ 5, מביאים 3 קלפים ליד ו2 הולכים ללוסט זון. אתם רוצים לראות אותו כמה שיותר במהלך המשחק, ואם אתם לא רואים אותו, יש סיכוי טוב שלא תצליחו. אבל בין קולרס לגרנינג'ה לאורנגורו יש לכם הרבה שליפה בדק, ורוב הזמן אתם תגיעו לקולרס הזה ותצליחו באמת לזוז משם. סופורטר הבא שאני רץ, שזה לא כל כך סטנדרטי להריץ בכמות כזאת גבוהה בלוסט בוקס, זה 3 רייהן. רוב דקה לוסט בוקס מריצים 1, אולי 2, אבל אני בחרתי להריץ 3. בעיקר בגלל שיש בדק הזה הרבה תוקפים שדורשים 3 סוגים של אנרגיה, יש לכם גם את רייקו עזה וגם את רייקו, ורוב הזמן אתם צריכים שילוב של רייהן פלוס מיראז' גייט כדי להגיע לאנרגיות הנכונות בדיוק. כמובן לפעמים יהיה לכם את האנרגיה ביד, אבל רייהן עוזר להגיע לזה בצורה מאוד מאוד יציבה. כל עוד לקחו נוקאוט על משהו קטן בתור הקודם, אתם מפעילים רייהן, מחברים אנרגיה מהדיסקארד פייל, אז אתם יכולים לחפש את המיראז' גייט ישר מהדק, להפעיל אותו ולטעון את אחד התוקפים שלכם. זה למה אני רץ על 3, ולדעתי בגרסה הזאת של הדק זה חובה. אז כמובן לסופורטר האחרון בדק זה בוסס אורדרס 1. אין באמת צורך ביותר מזה. אתם יכולים להרוג כל דבר במשחק הזה, ואתם יכולים להרוג כמה פוקמונים באותו תור, אז לרוב בוסס אורדרס לא נחוץ, אבל פה ושם אתם צריכים אותו, אז זה נחמד שיש אחד. זה כל הסופורטרים שאני מריץ. עכשיו אנחנו נעבור לאייטמים. יש לנו את הלייף בלאד של הדק הזה, מיראז' גייט. כאשר יש לכם 7 קלפים ומעלה בלוט זון, אתם יכולים להפעיל את הקלף הזה ולחפש שתי בייסיק אנרג'י מסוגים שונים מהחפיסה, ולחבר אותם לפוקימונים שלכם באיזה צורה שאתם רוצים. זה למה הדק הזה עובד. אתם מגיעים ל7 בלוט זון לרוב בתור שני, זה אפשרי גם בתור ראשון, אבל זה דורש הרבה מזל. אז אתם מתחילים להפעיל מיראז' גייטים. אתם מחברים שתי אנרגיות לתוקפים שלכם לפי הצורך, ואז משלימים את זה עם חיבור מהיד או מריין. ובגלל זה יש לכם כמעט כל תור תוקף מטורף כמו רייקו עזה, רייקו, סנורלקס, דברים כאלה. בלי הקלף הזה הדק הזה לא היה עובד,
אני פשוט מאוד אוהב את הקלף הזה, זה קלף מאוד מאוד חזק. אחרי זה בשביל חיפוש פוקמונים אנחנו רצים על 4 Battle VIP Pass ו-4 Quick Ball. אין יותר מדי מה לדבר, אתם רוצים יציבות, אתם רוצים לפגוע בכמה שיותר פוקמונים בתואר ראשון, אז אני מריץ 4 ו-4. קלפי החלפה, יש לנו 4 סקופ אפנט, זה כמובן הסטנדרט וזה חובה, זה נותן לכם לעשות הרבה קומפי באותו תור, כי אם אתם מרימים אותו ליד אחרי שהוא השתמש ביכולת, אתם יכולים להניח אותו ואז הוא בעצם פוקימון חדש ויכול להשתמש ביכולת שלו שוב. יש 3 סוויץ' קארט, זה קלף החלפה מאוד טוב בדק הזה, כמובן כל הקלפים פה הם בייסיקים, אז תמיד אתם יכולים להפעיל את זה, לרפות את הפוקימון שלכם 30 נזק ולהעלות פוקימון חדש. זה קלף מאוד מאוד חשוב במיור מאץ', כי זה נותן לכם לרפות קומפי שהיריב שם עליהם נזק עם סייבליי ולמנוע מהם לקחת יותר מפס בתור. וכמובן שתי אסקייפ רופ, זה קלף החלפה מאוד מאוד חזק, הוא נותן לכם ברמה מסוימת לעשות גאסט ליריב אם יש להם משהו שאתם רוצים לעשות לו נוקאוט בבנץ' ואין להם עוד פוקימונים שם, אז זה יכול לגרום להם לעלות את הפוקימון שאתם רוצים להרוג, או אם יש להם איזה תוקף מעצבן באקטיב שלא נותן לכם לעשות משהו, אתם יכולים לעשות אסקייפ רופ ואז אתם תוקפים משהו אחר. אחרי זה אנחנו מריצים שתי פוקגיר. אין יותר מדי מה להגיד, זה קלאפס קונסיסטנסי, הוא נותן לכם לראות את הסופורטרים שלכם בצורה יותר יציבה. לדעתי הקלף לא חובה בדק, אבל הוא מאוד מאוד עוזר, ואני בחרתי לרוץ עליו. יש לכם קלפי מחזור, שתי Ordinary Rod ו-Energy Recycler. חובה, חובה, חובה. לפחות שתי Ordinary Rod ו-Energy Recycler חובה בדק הזה. אתם רוצים למחזר את התוקפים שלכם כל הזמן, ואתם רוצים למחזר אנרגיות כל הזמן כדי להשתמש במיראז' גייט כמה שיותר במהלך המשחק. החלק הכי חשוב בדק הזה זה באמת ה-Resource Management של האנרגיות שלכם, ובגלל זה הקלפים האלה מאוד מאוד חשובים. ואז הקלף האחרון מבחינת אייטמים זה עוד קלף החלפה, יש לנו Air Balloon אחד. הוא לא תמיד נחוץ כי הרבה מהזמן אתם יכולים פשוט לחבר אנרגיה ולעשות רטריט, אבל זה כן עוזר כשזה מחובר לאיזה קומפי בבנץ', אז אם היריב עושה לכם מרני יש לכם תמיד קומפי עם רטריט חינם וזה עוזר. זה הכל האייטמים, ופה נשאר לנו בעצם רק האנרגיות. אז האנרגיות שאני רץ עליהן זה 5 סוגים שונים של אנרגיות, כי יש לנו תוקפים שדורשים אנרגיות שונות. יש לנו שתי חשמל, שתי גראס, שתי פייטינג, שתי מטאל ושתי סייקיק. אתם יכולים כמובן לראות לפי הקלפים איזה אנרגיות כל קלף צריך. זה נראה קצת מוזר להריץ רק 2 מכל אנרגיה, כי אתם כן מעיפים הרבה קלפים ללוסט זון וזה לפעמים יכול להיות בעיה. זה לכן, כאילו, הדק הזה הוא כן דק קשה קצת. אתם רוצים דבר ראשון כשאתם עושים את החיפוש הראשון בדק זה לספור אנרגיות. כל עוד אתם יודעים שיש לכם 2 מאנרגיה כלשהי, אתם יכולים להרשות לעצמכם להעיף את השנייה ללוסט זון, ואתם יכולים להרשות לעצמכם לחבר אותה לפוקימון שלא בטוח ימות בתור הבא, כי אם אתם לא נזהרים עם זה והגעתם למצב שהאנרגיית חשמל היחידה שלכם מחוברת עכשיו נאמר לרייקוואזה, אבל היריב לא הרג את הרייקוואזה ואתם צריכים רייקו לתור הבא, פתאום אין לכם את האנרגיה הנחוצה להשתמש בה. אז כן, זה באמת החלק הכי קשה בדק הזה, זה ה-resource management של האנרגיות, וכל עוד אתם יכולים לעשות את זה, הדק הזה מאוד מאוד חזק. הוא יכול להתמודד נגד כמעט כל דבר במטה, ולדעתי מבין הדקים שקיימים כרגע זו הבחירה הכי חזקה לאנשים שלא רוצים להשקיע יותר מדי כסף. הדק הזה הוא כמובן מאוד זול אם אתם מתעלמים מנדירויות גבוהות, כי אין לכם פה באמת כמעט שום דבר שהוא מעל הולו. הדבר היחיד שיש פה שהוא אולטרה רר זה הרייקו, והוא גם לא באמת חובה בדק. בסופו של דבר לדעתי זה הליסט האופטימלי. לא הייתי משנה בו כלום, הייתי רוצה להכניס עוד סייבליי, אבל לא הייתי מוציא שום דבר מפה. וזה הדק שניצחתי איתו את האליפות. מבחינת למי הייתי ממליץ לשחק את הדק הזה, זה לשחקנים טיפה יותר ניסיון שיודעים לעשות ריסורס מנג'מנט טוב, ויודעים לספור פרסים, ובאמת חוץ מזה, זה דק יחסית ליניארי, זה פשוט להפעיל כל רסים, להפעיל קומפי ולהגיע לתוקפים שלכם. כל מה שצריך לשים לב אליו זה לכמות האנרגיות שלכם באמת. אם אתם שחקנים מתחילים שעדיין קשה להם לעשות ריסורס מנג'מנט טוב, יש גרסאות יותר פשוטות של לוסט בוקס שגם הן מאוד חזקות, ובסופו של דבר זה כן דק מאוד מאוד זול שוב, אז זו בחירה מעולה.
אוקיי, עכשיו אני אדבר קצת על המשחקים שהיו לי ביום חמישי, נגד מי שיחקתי, איזה דקים הם שיחקו ואיך המשחקים בעצם הלכו. בסיבוב הראשון שיחקתי נגד רותם, הוא שיחק לוסט בוקס כמוני, רק שהגרסה שלו הייתה קצת יותר סטנדרטית, בלי כל האמייזינג ררים האלה. המצ'אפ במירור לרוב נופל פשוט למי לוקח פרס ראשון, מי משחק יותר חכם עם סייבליי. במקרה הזה זה קרה יותר שהוא פתח עם דראפיון וי, וזה נתן לי אפשרות לעשות בוס לטו פרייזר ולנצח בפרייז גיים. לפעמים זה קורה, אין מה לעשות, את הסיבוב הראשון ניצחתי ב-1-0 כי הקרב הראשון נגמר לקראת סוף הסיבוב ולא היה לנו זמן בעצם לסיים את הקרב השני אפילו. סיבוב שני שיחקתי נגד עומר, הוא שיחק לוגיה ויסטאר, זה ה-BDIF של הפורמט הזה, ה-Best Deck in the Format. אין מה להגיד, זה דק מאוד חזק, בידיים של שחקן מאוד חזק, זה יכול ללכת לכל כיוון, בסוף זה נגמר בתיקו, סיבוב ראשון אני ניצחתי, קרב שני הוא ניצח ו... קרב שלישי לא התקיים אפילו, אבל זה לא נורא כי יצא לי לשחק נגדו שוב בהמשך הטורניר הזה כמו שתראו. סיבוב שלישי שיחקתי נגד בני, הוא שיחק רג'יז, שזה דק שלא ציפיתי לו האמת, אבל ידעתי שלעומת לוסט בוקסים אחרים אני יכול להתמודד איתו יותר טוב, כי יש לי את רייקו בדק. השימוש של רייקו, אמייזינג רר במצ'אפ הזה, הוא בעצם לעשות סייבליי, להניח נזק אחד על כל רג'י רגיל, ו... כמה נזק שנשאר לכם איפה שאתם רוצים, ואז אתם בעצם משאירים את כל הרג'ים שלו על 120 חיים ומטה, ואז כל עוד אתם יכולים לקחת כמה תורות של רייקו, לקחת שתי פרסים, למחזר אותו עם אורדינרי רוד, לטעון אותו שוב, לקחת עוד שתי פרסים, וככה אתם בעצם מנצחים את המצ'אפ הזה. לצערי זה לא קרה בקרב הזה, היו לי בחירות קצת קשות עם קומפי וכמה וויפים, אז הפסדתי את הסיבוב הזה 2-0 לבני. סיבוב רביעי שיחקתי נגד דני, דני שחק לוסט בוקס אמייזינג ררס כמוני, אני לא חושב שהוא הריץ את הרייקו אבל, שזה כן נתן לי קצת אג' במצ'אפ הזה, בסופו של דבר אני ניצחתי את הקרב 2-0, בעיקר בגלל שימוש טוב בסייבליי. סיבוב אחרון שיחקתי נגד נחליה, ששיחק גם רג'ים, נגדו הצלחתי בעצם לעשות את הגיימפליין שלי של לתקוף עם סייבליי, ואז לקחת כמה נוקאוטים עם רייקו. ניצחתי את הקרב הראשון, ואת הקרב השני כמעט הספקנו לסיים. הגענו ל-end of match ממש לקראת סוף הקרב השני, וזה נגמר בזה שבתור האחרון שלו כבר לא נשארו לו מספיק רג'ים כדי לטרון עם רג'י גיגס, ואני ניצחתי. בסוף הסוויס הסטנדינגס היו שמקום ראשון זה עומר, מקום שני נועם, מקום שלישי אני, ומקום רביעי אור. זה בעצם היה הטופ 4 שלנו, אחרי הפסקה קצרה שאנחנו קצת אכלנו משהו, התחלנו לשחק את הטופ 4. הקרבות היו נועם נגדי ועומר נגד אור. המנצח בקרב של עומר ואור היה עומר, שיעלה לגמר ואני אשחק נגדו בגמר בהמשך. נגד נועם אני שיחקתי עוד פעם מירור מאץ', הוא גם שיחק לוסט בוקס. הגרסה שלו הייתה קצת שונה עם קיוגר מסלבריישנס ושטויות כאלה. למזלי היה לו קצת מזל רע בשליפות ובסופו של דבר פשוט ניצחתי מזה ש... היה לי יותר מומנטום ולקחתי פרסים יותר מהר. ניצחתי את המשחק הזה 2-0 ועליתי לגמר. בגמר שיחקתי נגד עומר שוב עם הלוגיה שלו. המשחק הזה הלך הרבה יותר לטובתי. גם לעומר היה קצת מזל רע והוא פספס כמה דברים בשליפות שלו, וזה נתן לי ממש לנצל את היתרון שיש לי עם התוקפי חשמל שלי ולקחת נוקאוטים מהירים ולהשאיר אותו בנקודה שכבר אין לו דרך לנצח את המשחק הזה. וכן, ככה הלכו שתי המשחקים נגדו פחות או יותר. אז את הטופ 4 והגמר ניצחתי בגלל מזל רע של היריבים. זה כן חלק מהמשחק, אבל לדעתי יכלתי לנצח את זה גם בלי הפקטור של המזל. עכשיו הגענו בעצם לסוף הטורניר, אני רק רוצה להודות שוב לכל מי ששיחק נגדי ביום הזה. אני רוצה באמת להגיד כאילו כל הכבוד לכל מי שהגיע לטופ 16 הזה לשחק בטורניר פיינליסטים, אתם דבקתם עבודה מעולה והגיע לכם להיות שמה, וכמובן כל הכבוד לכל מי שהיה בטופ 4 ותתחדשו על הפרסים שלכם. נראה לי שאני אמרתי כל מה שיש לי לומר, אז תודה שצפיתם בסרטון הזה, אני מקווה שנתתי לכם לפחות רעיון כללי סביב הדק הזה, ו... באמת הרגישו חופשיים לשחק אותו גם, זה דק ממש ממש כיף, ממש ממש חזק. אז להתראות ונתראה בלונדון.